שלום וברוכים הבאים לפרק 12 של בואו נשחק Resident Evil 2 2019. זה הפרק השני של קלר. כמו שהבטחתי לכם בפרק שעבר, אנחנו עכשיו בדרך לארטרום. הסתובבתי קצת בין הפרקים לאסוף כמה דברים ולחסל קצת זומים כדי שהדברים יעבדו קצת יותר זריז, כדי שנוכל להגיע לקטעים מעניינים בקרוב. אני לא זוכר אם יש לי סכין. כן, אז אנחנו אנחנו עכשיו בדרך לחדר אומנו. דרך לחדר אומנות. נראה לי שזה. כן, הנוחה הזאת נראית די מאוד לא נוחה. אני מניח שאתה מת. פה אם אתם זוכרים, הם צריכים למצוא ידית ולפתוח, ואין לנו אותה. אז שוב, בין הפרקים הסתובבתי, אספתי חפצים, גם חשובים גם פחות, הרמתי את הספר שאתם זוכרים נמצא בספרייה. אני באמת מנסה לזרז קצת עניינים. עכשיו מפחד קצת לצאת מהאינבנטורי. מצוין. יופי, נוכל להשיג את המגנום שנותר די אל דרק. תשאר שם. איי איי איי, יש שם את הכרטיס. אוי לא, שכחתי לקחת את הכרטיס לפני. אוי אוי לי. מצליח? אני לא יודע איך ללכת עם המקלדת, אז אני הולך, פשוט אעשה את זה. כן, כן, כן. קיפיני, מה אתה חושב? אוצי. אוקיי, יופי, אנחנו לא חוזרים לחדר אמנות יותר. כן, ניקיתי פה קצת את הזומבים, כי אחרת קצת מעיק להסתובב פה. אנחנו קצת הרבה את הזומבים. ממש פירקתי לחתיכות את מרווין. אנחנו נלך לקחת את גם את הנשק, ונראה שיש. כן. אחר כך את המטול רימונים. מפה. בום. מצוין, אני חושב שמתפס אחד, כמו השוטגן. GM9, כן, גרנייד לאנצ'ר, סקמבל פייר, פליים אנד אסיד ראונדס. קול. יש לו אחד, כן, אחד פר. איזה יופי. טוב. יש את המפה פה שאני לא רוצה לקחת, כי יש כאן ליקר. למרות שאם יש לי את המטול רימונים, אני חושב שאני יכול להתעסק איתם עכשיו קצת יותר. מה יש לי באינבנטורי? את זה. טוב, אנחנו עולים לסטארס. שזה במקרה כבר פה. אתה לא היית בכיוון הזה.
אני בפרק הזה מקווה כבר לאסוף את כל המדליונים ולהתחפף מפה. רוצים... בסדר. כלום. אנחנו רוצים להגיע לביוב. לביוב, ל... לא באמת. לחלק הזה שמתחת לפסל, כמה שיותר מהר. כל החלק הזה כבר סוג של ראיתם. אוקיי, ליקרים כבר לא פה. שזה טוב. יופי. נותנים לי הרבה מאוד תחמושת לזה. זה... לא שמתי לב שהקומטה של ג'יל פה. אז זה השולחן של ג'יל. ג'יל היא הגיבורה של רזדיבל 1 וגם רזדיבל 3, שאני ממש מקווה שיקבל גם רימייק כמו 2, כי את 3 אף פעם לא סיימתי, הוא הצבן אותי קצת. אז הפסקתי לשחק בו... הפסקתי לשחק בו יחסית מהר, כי הוא קצת הצבן אותי. אז אם הוא יקבל רימיק כמו של 2, זה סיכוי מאוד מאוד טוב שאני אשחק אותו שוב, ואני מאוד מאוד אשמח לעשות את זה. לא, זה. רגע, Learns Memo. לא היה את זה לפי אותי משחק עוד בקמפיין הקודם, כי אנחנו היינו לאו. קריס רדפילד, כן. This does not sound like Chris. If you say so. ואין לי מקום עכשיו. עושים... אני לא רוצה לוותר על כל הדברים, אנחנו נחזור לפה כשנצטרך את זה. זהו? כמו שיש פה, אני פה לא כל כך זוכר. נראה לי שכן. טוב, עכשיו רק צריכים לגלות איך אנחנו... דואה! הגיע הרבה יותר מוקדם, הפעם. אמן. טוב, חוזרים לחדר חושך. שם אני יודע בוודאות שאני בטוח ממנו. איי איי. כן, כן. אוי, אוקיי. פה אנחנו בטוחים. וניפטר קצת מהנשקים החדשים, לפחות... רגע. אחד הדברים שם, זה לא, זה JMB. זה מה אתה? NQ. טוב, בוא ניפטר קצת מ... נעיף את זה. נעיף את זה. אין לי הרבה מקום עדיין. נעיף את זה. ובואו רגע נוציא את... כן. ונעיף גם את זה. סטור ונוציא, דווקא אני כן רוצה את זה. אוקיי, אני צריך לקחת את זה ככה שאני יודע לאן הולכים עכשיו. ניקח גם... אוקיי. נראה לי שאנחנו בסדר. נעשה שמירה זריזה. ונחכה פה. טוב, רגע, בוא נראה מה יש לנו. אני יכול... צריך לקחת את המפה למות ששוב, אני די יודע את ה... לייאאוט של המקום. מה שאני לא יודע זה את הקודים. יש לי רק את זה. יש לי פספסתי משהו? או, יש בסטארס גם את הבטריה. עדיין פה? הלכת? שומע אותו. טוב.
מת. טוב, לפחות הוא יזרז אותנו לעשות דברים. כן, כן. אני מנסה עכשיו, האם שאני רוצה לחזור לסטארז? לצאת כי לא פתחתי את זה, איי איי איי. מה יש פה? כן, כן. הוא הפתיע אותי, לא הייתי יכול לעשות את הסיבוב. זה סגור עכשיו. טוב, אוקיי. אולי זה, אולי פה יש את שאר ה... אני לא אחוזן לנו, נכון? טיפ! נו, אוי ואבוי. אוי, אני הולך למות. מה? מה? אני באמת הולך למות. אני חושב שהוא פגע בזומבי ובי. הזומבי עשה לי דייג'ר והוא פגע בי. נסה. טוב. לפחות יודעים סוג של לאן ללכת. דווקא הפעם נלך למעלה. חזרה לסטארז, אבל איפה הוא? נשמע למעלה, אבל איך תדע. זה לא עושה כך הרבה נזק. כן, כן. ונחזור לדארק. נכון. לשם. אני חושב... אני לא זוכר שהיה את הפילם הזה בפיין הקודם, לא בקופסה הזו, בכל אופן יש משהו אחר. אופס. זה יותר מדי בלחץ, אני לא חושב לאן אני הולך. נראה לי שהוא הרג זומבי, לפי הרעש והצלוחים ששמעתי. לא יודע שהוא הרג זומבי. אנחנו בטוחים. מזל שמרתי פה. אחרי ליין סטאצ'ו. קול, זה הכל? ליין סטאצ'ו? איך אני מוצא את השני? אולי פה יש משהו בחדר הזה. שממש לא בא לי. טוב, אנחנו נלך להשיג את הליין עכשיו, סוג של. אנחנו עדיין צריכים את היוניקורן, ואנחנו צריכים את הוורג'ן, את הסטאצ'ו, כן. שאת זה יש לנו. נשמע כאילו מעליי, אבל בטח פה. איפה אני צריך ללכת עכשיו? אני יכול לקחת סטאצ'ו? אני יכול... יכול ללכת ל... אני יודע איפה אני צריך ללכת עכשיו. אוי, לא בא לי. צריך לחזור לאיפה שהליקר. נרוץ דרך הספרייה. בסדר. אני חושב שאני גם צריך לחזור לסטארס בכל זאת,
כי יש שם את הבטריה שנראה לי שאני צריך להרים, נכון? או ש... כן. את הבטריה לדטונטור ששכחתי לקחת. ממש מקווה שלא יתשים אותי, תקוע אותי בפינה עכשיו פה. כן. זה... אני כבר יודע את כל הקודים של כל ה... של כל הכספות ושל כל הלוקרים. רשמתי אותם במשחק מהקמפיין הקודם של ליאון, ולא נראה שהם השתנו. הרי, נכון. מפה זה טוב. אני יודע. לא. כן, אבל אין לי את זה. בסדר. כן, יכול להשיג את ה-Lion Statue. למרות שאין לי מקום לעשות את זה. מה? רצת מהספרייה? כמובן. נכון, אין לי מקום. אין לי מקום. אני יכול... אגב, אני קראתי באינטרנט, נכון, שמיסטר איקס באמת מסתובב במנשן, מסתובב בתחנה הזאת, הוא לא פשוט מופיע במקומות מסוימים. מה שקרה נמצא, מסתובב בכל מיני מקומות כאילו בזמן אמת. זה למה אתה יכול להיתקע בו כל הזמן ולהתקל בו. במקומות שאתה לא מצפה. מה שקצת מגניב, אני חייב לציין. יופי, לא הייתי צריך לשרוף את הליקר. רוצה לנעול אתכם פה. זה, records of events. כן, קראתי את הכל. בקמפיין הקודם. מפה. אחלה. צריך להיות כאן... באמת שצריך להיות כאן עוד משהו. כן, אחלה. וסיבה שהבאתי איתי את המלקחיים האלה, את המספריים, הטוקי, אתם רוצים לקרוא לזה. כן. לפי דעתי, זהו, נכון? כן, יופי, עכשיו יש לי מקום. מצוין. יכולים להגיע לפסל של התנועה, של האישה. זה אין לי מה לעשות עם זה כרגע. זה לא... אנחנו לא מצאנו אף פעם את המפתח של הלב עם ליאון. היה לנו את הטילטן, היה לנו את כל השאר לפי דעתי, אבל לא את הלב. איפה אנחנו? יופי. זאת אומרת שאני יכול... יש לי עכשיו... רגע, מרמתי, אני יכול ללכת ל... ספרייה עוד פעם. בואו נחזר לספרייה. אני רוצה איזושהי... רוצים מדרגות, איפה מדרגות? איפה מדרגות? פה. נשמע קרוב. למה זה עשתם? לא אוהב את זה. עוד מקווה שהפיצוץ עכשיו לא ימשוך אותו. זה יהיה קצת מבאס. הוא נשמע ממש קרוב. יכול פשוט להופיע מאחוריי? זה ספון? לא נראה לי. תחמוש. אני חושב שהוא פה, איתי בחדר.
להיות קרוב לפה. הוא נשמע כאילו פתח דלת. יפ. אתה פה? אתה פה. בטח שאתה פה. למה שלא תהיה? בינינו. אה, עושה לי חיים קשים. זה מדי לא יודע לפתוח. זה סיבוב. מקווה שהלכת משם. באמת? באמת? או, אני לא אוהב אותך בכלל. לא, אני עושה, מה אני עושה, מה אני עושה? לפחות היה לי לא. קוויפל. כן. טוב, לפחות היה לי קוויקלוד. קיוק סייד, בואו. אוי, נו. הורס לי את החיים אתה. שוב צריך להתחבא ממנו בדארקרום, נו באמת. אני לא כל כך מחבב את הקטע שהוא מסתרץ, בטח לא שהוא מופיע כל כך מוקדם. קצת מעצבן. אציין שזה מעצבן, נלך לפה. עכשיו סתם אני רץ למעגלים. כל מפה, כן. משתמש בזה. זהו. זה נעול, נכון? כן. אוי, אחר כך. תגיד לי מה אתם רוצים, צחוק? הוא כל הזמן פה? הוא לא עוזב את המקום הזה? טוב. בוא נראה. אנחנו צריכים את ה... אוקיי, כבש, נבל. וציפור. ליקר. כבש, נבל וציפור. אני שמעתי ליקר. איפשהו. אוקיי. הליקר לא בא בסוף. לא מפה. אני הולך להשיג גם את הליין. אנחנו כבר יוצאים מפה. הליין היה, רגע. עושה את זה זריז. כתר, אש ויונה. כתר, אש ויונה. כן, כן. אוקיי, פה לפחות לא מלוכלך. כתר, אש ויונה. פה למטה, אז אני אלך מפה. חציין שאני די שמח שנפטרתי מהזומים שהיו פה, אחרת זה היה מציק ממש.
מצוין. יש פה משהו אולי? משהו שפספסתי? טוב. אני באמת לא יודע איפה אני צריך להשיג את ה... את המידע. כן, לא. למה שהרגתי אותך? כמובן. זה היה פה כל הזמן הזה. תאומים, מוצניים אני חושב, ו... לא, לא יכול להיות. תאומים, אוזניים ומשהו. כן, טוב. אני בטוח שהרגתי אותך. זהו. נלך לחד הקרן, נוציא אותו, נפתח את הפסל ונהיה קצת יותר בטוחים מהנדודן כזה. חד קרן פה למעלה. אני מנסה לשרוד פה, ואתה לא עושה את זה יותר פשוט. אתה לא מתכוון לעזור, אל תפריע. אוקיי. אמרנו תאומים. מוזניים. לא. לא. תולעת, הוא נחש. מצוין. איך אתה הגעת? ממש זריז כי מגיע אותה. תן למדרגות לפני שנייה. ו... ייי! נרים הכל ואני אוכל להכניס את זה לקופסה. טוב! זה היה פרק 12 של Resident Evil 2 2019. הקמפיין של קלייר סוף סוף מתקדם לאנשהו. אני כן יודע שפה למטה הדברים אמורים קצת להתפצל, אני קצת בדקתי כדי לדעת מתי הקמפיינים נעשים שונים. אז ממש עוד מעט. בפרק הבא אנחנו כבר נראה כמה דברים שהם שונים מהמשחק, מהקמפיין של ליאון, שזה די מגניב. אז עד הפרק הזה, עד הפרק הבא. כרגיל, תעשו לייק, שייר, סאבסקרייב, אתם יודעים. ונתראה. יאללה ביי.